שלום אוקס. שלום ארנב, מה מה נשמע? שלומך? אני אני בסדר. בסדר? אנחנו מדברים באותו זמן, זה אומר שלא דיברנו כבר הרבה זמן, יצאנו מסינכרון. שלום וברוכים הבאים לנפול של נמושות, פודקאסט כנשבר הזין. הפודקאסט שבו אני, מוקס, המתגורר בברלין, מנסה לשכנע את הארנב במקום מושבו אי שם במרכז הארץ. תל אביב. לעבור, ללא הצלחה so far. אני מבין שההגירה הולכת ומתרחקת ממך. ההגירה הולכת ומתרחקת ממני. בכלל, הכנתי עכשיו קפה שחור, אז אני מרגיש שהיא רוחקה ממני שנות אור. שנות אור של קפה שחור. למה זה? חשבתי שהיית כבר בכיוון לפני איזה חודשיים, והנה אני רואה שעשית סוג של יוטרן. כן, תודה. עשיתי קצת חושבים, ואז איזה חבר הציע לי איזשהו פרויקט. ומפה לשם אני עושה כל מיני פרויקטים. אז טוב לי ככה, ואולי ההגירה תגיע מכיוון אחר. חשבתי אבל שאתה מקבל את הפרויקטים האלה כדי שתוכל, אתה יודע, לעשות אותם מכל מקום. לכן אמרתי, אולי ההגירה תגיע מכיוון אחר. קודם צריך לבנות מה שנקרא בסיס טוב, לקפוץ ממנו, עם ראש, עם הראש ישר לבריכה, הריקה, לבטון. אתה מתכוון שצריך כסף? לא, צריך תזרים. תזרים, אוקיי. אנחנו בעד תזרים. אנחנו זורמים. לא תמיד, בוא. חלקנו. תשמע, אני תקוע כאן באותו מקום כבר כמה שנים, וגם אתה תקוע שם באותו מקום כבר כמה שנים. אף אחד לא זורם. אני לא הייתי אומר שאני תקוע. נטוע. אני משתקע. שקוע. אני מקנן. ומקונן. לא ממש. אוקיי, סתם משחקי מילים. נו, אתה יודע שאני עושה משחקי מילים. אבל גם משחקי מילים צריך שיהיו נטועים באיזושהי מציאות פיזיקלית מדויקת. לא תמיד. אני ארנב, מותר לי הכל. שמעתי שיורד אצלכם גשם. ירדו עליי משהו כמו 3 טיפות היום בצהריים, רגע לפני שנכנסתי לרופא שיניים, מאז אני לא זוכר שום דבר, מה שנקרא, וזה כל מה שאני זוכר, דוקטור. מהפיד זה נראה כאילו מינימום יש אצלכם כמו ההוריקן שאצלנו. כן, אתה יודע מה אומרים על זה? מה אומרים על זה? אתה מאמין לכל דבר שכותבים באינטרנטים? כן. פה הבעיה, פה הבעיה. דוגמה, אני שמעתי באינטרנטים שאצלכם הימין הנאונאצי הקיצוני זכה בבחירות. הקצה הקטה? לא. אתה רואה? אתה מאמין לכל מה שאתה קורא באינטרנט? בדיוק. אגב בחירות, אני חושב שההבדל העיקרי הוא לא שיש פה ימין קיצוני, כי ימין קיצוני יש בכל מקום. לעובדה שיש פה שמאל. יש פה אפילו מפלגה שקוראים לה דילינקה. אתה שמעת עליה פעם? דילינקה. דילינקה. השמאל. השמאל. ככה הם קוראים לעצמם. נכון. זה בגלל הלינקס ורכט ברכבת אצלכם, נכון? לינקס זה השמאל? כן. אז בניגוד לישראל שבה למפלגת השמאל הגדולה אסור לחברי הכנסת להודות בזה שהם שמאלנים, אז פה יש מפלגה שהם אשכרה קוראים לעצמם שמאל. כשאני ראיתי את זה פעם ראשונה אני אמרתי לעצמי, דה פאק, אף אחד לא ירה בהם עדיין. זה מאוד מצחיק. למה שמישהו ירה בהם? כי אתה יודע, השמאלנים וזה. כן. לא, יש לכם חוקים מאוד מחמירים בנושא הזה. בנושא של לירות באנשים? כן. לירות באנשים, לירות באנשים לפי הדעה הפוליטית שלהם. כן, לא מסתכלים על זה בעין יפה. לגנות אנשים על הדעה הפוליטית שלהם. אתה יודע, יש לכם היסטוריה שתומכת בנושא הזה. תקשיב, זאת הרגשה מאוד מפחחת, איך אומרים? מפחכת? מפחוכות. פתאום לצאת לעצמאות, אני לא יודע אם נקרא איזה עצמאות כלכלית, כי אני לא באמת עצמאי כלכלית, אני מקבל כסף מכל מיני אנשים שצריכים את העבודות שלי, אבל פתאום לא צריך לבוא לעבודה. אין בוס, זאת אומרת, יש מישהו שצריך לקבל את הדברים שאני עושה, אבל אני לא באמת חייב לו דין וחשבון, רק לא צריך לבוא בלבוש מסוים ולדבר כמו שצריך. פעם בשבוע עושים סנכרון וזהו. הרגשה של אופוריה וחופש אינסופי להיות בסיטואציה הזאת. תכלס אני מקנה בך, אבל אני לא חושב שאני הייתי מסוגל לעשות את זה. גם אני חשבתי במשך שנים שאין סיכוי שאני אוכל לעשות את זה, במיוחד לאור לקחי התזה המזעזעת שעשיתי אי שם לפני 5+ שנים, שהיה לי מאוד קשה לעבוד בבית, אבל לא, מסתבר שכשיש מישהו שמחכה לתוצאות שלך, וזה לא איזה פרופסור שלא באמת אכפת לו איזושהי תזה מעורפלת שנמצאת איפשהו באופק, אלא באדם שבאמת צריך את התוצרים שלך, אני מוצא את עצמי עם המון מוטיבציה, עובד שעות יפות, ופתאום
זה בסדר לעשות סיבוב סתם ככה ברחוב או ללכת לים על הבוקר, לא שאני עושה את זה, כי מי קם בבוקר? אני חושב שהבעיה שלי, אם זה לא מוטיבציה, אני בטוח שאם הייתי עושה את זה מוטיבציה הייתה לי, והייתי עושה את הדברים בזמן ומשקיע המון אנרגיה כדי שהכל יהיה מאוד יפה ומסודר ויעבוד כמו שצריך. אני חושב שהבעיה שלי היא אסרטיביות. כשאני עובד בחברה, אז מסתכלים על התוצרים, מסתכלים על התפקוד שלי, מסתכלים על השעות שלי ועל איך שאני לבוש וכל זה, דברים שאני יכול לשלוט בהם. ואם הייתי עובד עצמאית מול נשים, והייתי עושה את הכל כמו שצריך, ומי שאומר לי, לא מצליח לדעת מה שעשית, לא תקבל מזה שקל, הייתי אומר, טוב, הוא הולך חזרה לפינה שלי. אני מאוד קשה לי לבקש מאנשים כסף. מאוד מאוד קשה לי. יש דרכים להתמודד עם זה. גם לי יש את הבעיה הזאת. דבר ראשון, יש לי פשוט מספר חברים שהם גם כאלה, אז הם נתנו לי כל מיני טיפים שלגבי המצב הזה שמישהו אומר לא בא לי על מה שעשית, לא נותן לך כסף, פותרים את זה בצורה של חוזה בהתחלה כמו שצריך. ולגבי הקטע של האסרטיביות, זוכר את זה שנסעת להודו ופחדת פחד מוות ממה שיהיה שם, ואז הגעת שם והבנת שאוקיי, החוקים קצת שונים, צריך להתכוונן בהתאם, וזה מסתדר. אני לא יודע אם זה אדרנלין, אבל הצורך גורם לך לעשות את הדברים. זאת אומרת, זה כמו שאתה עובד בקורפורט עכשיו, אז הצורך שלך לקבל כסף מהבוס שלך מכתיב לך, תתלבש כמו שצריך ודבר מנומס. אז כאן, הצרכים הם שונים, אבל אותו דבר בערך. ואיך שאני תמיד מדמיין לעצמי שאם אני אעשה את הצד הזה ואצא לחופשי, אני אעשה את כל העבודה ולא אראה מזה שקל. פשוט מכיוון שאני לא אהיה מסוגל לשווק את עצמי, לא אהיה מסוגל לדרוש את מה שמגיע לי. היה לי ציוץ כזה לפני חודש פלוס, משהו כזה. טריק בחיים הוא להתעורר כל בוקר ולשנן לעצמך בלי פחד. חיים זה דבר מפחיד אבל. נו. במיוחד אם אתה לוקח בחשבון שאני מהגר פה והוויזה שלי היא תלוית עבודה. תשמע, אתה בסטארט-אפ מסוג אחר. האמת היא שאנחנו עכשיו מנסים לארגן לעצמנו תושבות קבע, אז אולי אחרי שיהיה לנו תושבות קבע פה הדברים יראו אחרת. שני דברים יש לי להגיד לגבי זה. גם אחד, דיברתי עם איזה חבר שגר בברלין ואמר לי שבברלין מסתכלים על פרילנסרים בצורה שונה ממה שמסתכלים עליהם בישראל. בישראל זה אתה בעל עסק, ובברלין זה משהו אחר. ודבר שני, לא היית אמור לארגן את השיט הבירוקרטי הזה אחרי שיחתנו הקודמת לפני חודשיים וחצי? נו, אתה יודע שקשה לי להזיז את התחת. אוי, ככה קשה לך. הדברים האלה דורשים שהכוכבי הלכת יסתדרו בצורה מאוד מסוימת כדי שנוכל לעשות את הדברים כמו שצריך. הם יסתדרו בשורה מאוד יפה לפני יומיים, והלכנו למשרדים עם כל המסמכים שצריך, והם אמרו לנו שאנחנו במשרד הלא נכון, אנחנו צריכים ללכת למשרד אחר שהוא הצד השני של העיר. אופה. אז לקחנו את עצמנו ואת כל המסמכים שלנו והלכנו לצד השני של העיר וגילינו שהמשרד ההוא לא פתוח בימי שישי. אז אנחנו צריכים לחכות שהכוכבי הלכת יסתדרו מחדש בצורה המיוחדת הזאת שתאפשר לנו לעשות את זה שוב. רגע, למה דווקא שישי? מה אין אמצע שבוע לעשות את הדברים האלה? במקרה הזה זה היה שישי. לא, למה נגיד עכשיו, מחר, על הבוקר. שמעתי שבברלין יש כמה זה 30 ימי חופש בשנה, לפחות אם לא 48? א', לא חסרים לי ימי חופש. יפה. ב', אני צריך לבקש אותם מראש. צריך שיסכימו שאני אקח אותם. וגם צריך לארגן לכלבים מקום שהם יהיו בו, כי אני ופיבי צריכים ללכת לשם ביחד. גם הכלבים? הכלבים צריכים דוג סיטר, עושים אותם בסוג של מלון כלבים כשאנחנו צריכים לצאת ביחד מהבית, אחרת מישהו חייב להישאר בבית ולשמור עליהם. רגע, מה, הכלבים לא יכולים להישאר בבית? אנחנו לא משאירים את הכלבים לבד בבית אף פעם. בגלל השכנה המטורפת? בגלל שהם חרדתיים קצת והם עושים המון רעש, ואנחנו רוצים לשמור על היחסים השכנים שעוד יש לנו יחסים איתם בריאים, ואם כל היום הכלבים ינבחו ויעשו רעש, אז הם עלולים לנטור לנתינה. אוקיי, אבל כמה זמן מראש אתה צריך לעשות את כל הדברים האלה? הרעיון הוא שמחר יום שני אני אלך לעבודה, אני אבקש יום חופש ליום שלישי, אם יאשרו לנו אז ננסה שוב ביום שלישי. יפה, זאת אומרת שבוע מהיום התהליך מתחיל להתגלגל לאט לאט בבירוקרטיה הגרמנית? כן. שעובדת? יפה, ואז נניח שיש לך תושבות קבע, מה זה אומר? זה אומר שאני לא צריך ויזה יותר. מה שאומר שהזכות שלי להישאר בגרמניה לא מותנית יותר בסטטוס התעסוקתי שלי. זה הבלו-קארט? לא, בלאו-קארט זה משהו שיש לי כבר מהרגע שנחתתי בגרמניה פחות או יותר. ועל הסטטוס הזה אני נשארתי פה עד עכשיו. סוג של גרין-קארט אירופאי. כן. זה בדיוק הסטטוס שאני מנסה לצאת ממנו. אז מה אתה מקבל עכשיו? מה ההבדל? מה תקבל עכשיו? כי זה לא אזרחות. ההבדל הוא שבלאו-קארט אני מקבל לזמן מוגבל. ואני מקבל אותו בתנאי שאני עובד במקצוע שעליו אני רשום בבלאו קארט. ותושבות זה משהו שהוא מכוח זה שאני נשארתי פה הרבה זמן, הוא לא מותנה בזמן, והוא לא מוגבל למצב התעסוקתי שלי. אז לתוך העניין אתה יכול גם עכשיו פשוט לשבת בבית ולכתוב ספרים ומוזיקה?
אני עדיין אצטרך משהו לקנות אותו במקולת, אבל כן. ברמת העיקרון כן. הבנתי שהחיים שם יותר זולים, אז אני מניח שתוכל. ויותר אולי, אפילו יותר קרוב לפרוור הישנוני שאתם גרים בו. שמיים עם הגבול. שמיים עם הגבול. הם מטפטפים אצלכם השמיים? מדי פעם, כן. הם עושים את זה בקיץ, זה היה תקופה של שרות ברקים אלימות. עכשיו בסתיו זה יותר בקטע של טפטופים עדינים מדי פעם. איך זה לגור במדינה גשומה? זה לא משפיע על המצב רוח? פיבי לא אוהבת את זה, היא טוענת שזה מכניס אותה לדיכאון. זה גם גורם לה להישאר יותר בבית. לי זה ממש עושה את זה את האמת. אני שונא להירטב, אבל אני מאוד אוהב להיות בבית. כשהגשם מדפק על החלון. זה מאוד רומנטי לי, וזה מרחיב לי את הלב. כן. שמעתי שהיה לך הרפתקה גשומה לאחרונה. האמת היא שההוריקן הזה היה גשום כל הבוקר, אבל לא היה רוח. מרגע שהרוחות התחילו, הגשם נפסק. כך שאני נרטבתי בדרך לעבודה, אבל בדרך חזרה מהעבודה, כשהיה לי את ההרפתקה שלי, לא היה גשם, אז לא נרטבתי כל כך. פשוט אני אספר פה למאזינים שלא עוקבים אחרי בטוויטר. הם קוראים לזה הוריקן, אבל זה לא ממש הוריקן, זה הרוחות בעוצמה של הוריקן. בסביבות ה-120-130 קילומטר לשעה בברלין, שהפילו המון עצים ברחבי העיר, בין על בתים ועל מכוניות, ומה שהיה קריטי בעבורי, על מסילות רכבת. וכשאני יצאתי מהעבודה באותו יום, לא היה יותר תחבורה ציבורית. ואני גר במרחק של בערך 4 שעות הליכה. רגע. אני הייתי לפני כמה שנים באיסלנד ונתקלתי ברוחות של 50-70 קמ"ש בזמן טרק, וזה היה ברמה של הרוח כמעט לוקחת אותי ומעיפה אותי מעבר לצוק, כולל, אתה יודע, פגיעות גופניות בלתי מבוטלות. זה לא קרה, אבל זה היה בעוצמה של חצי מה שאתה מתאר. רוח במהירות 100 קמ"ש מרימה בן אדם ומתיחה אותו בקיר שנמצא איפשהו בסביבה. אז זה נשמע קצת מוזר. אני מניח שהרוחות היו חזקות יותר מחוץ לעיר, איפה שהבניינים לשוברים את הרוח, ועדיין בתוך העיר היה ממש קשה להישאר על הרגליים. במקומות מסוימים הייתי צריך לעצור, להחזיק במשהו, לחכות שהרוח תשכח קצת לפני שאני ממשיך ללכת. לא, בוא נעזן, תורף רוחות כאלה. כן, זה היה פסיכי לגמרי. ראית משהו גדול אף באוויר? פרה, נגיד? לא, אבל ראיתי זרוע של אגורן, מסתובבת כמו סביבון. גדול. בהתחלה הצלחתי למצוא רכבת תחתית שלוקחת אותי חלק מהדרך. בצד השני של הקו רכבת תחתית, כשיצאתי, לא היו יותר רכבות שהולכות לכיוון שלי, ולא היו יותר אוטובוסים, ולא היו יותר חשמליות. וואו. וגם המוניות המעטות שהיו, היו בתפוסה הרבה מעל למה שהם מסוגלים. אז לא, גם זו לא הייתה דרך להגיע הביתה. התחלתי פשוט ללכת ברגל. עשיתי לי מסלול הליכה מהמקום הזה עד הבית, שהיו בדרך כל מיני נקודות שהייתי יכול לבדוק אם כבר התחילו הרכבות, כבר התחילו החשמליות. בסופו של דבר הלכתי בערך שעתיים עד שהצלחתי למצוא חשמלית שלקחה אותי עוד חלק מהדרך, ומשם הייתי יכול לתפוס אוטובוס, רק שהאוטובוסים לא היו, אז ניסיתי לתפוס טרמפים עד שבסוף עצרה לי מונית שהיו בה כבר 2 נוסעים, אבל הוא הסכים בכל זאת לקחת אותי את כמה קילומטרים שנותרו לי עד הבית, מטוב ליבו. בסופו של דבר זה לקח לי 5.5 שעות להגיע הביתה. וואו. באותו יום. וואו. זה היה לא כיף, בעיקר בגלל שהייתי רעב, אבל כמו שאמר ביבי, זה היה חוויה. תגיד, לא היה עדיף פשוט להישאר במרכז העיר, להיכנס לאיזה מקום ולבלות בו כמה שעות עד שההוריקן ישכח? ההוריקן שכח בסביבות 7-8 בערב. אני יצאתי מהעבודה ב-5 בערב, והגעתי ב-10:30 בלילה. הבעיה שהייתה לי להגיע הביתה זה לא בגלל שההוריקן מנע מהרכבות והאוטובוסים לצאת לכביש, אלא שהיו הרבה כבישים חסומים והרבה מסילות שהיו להם עצים. הבנתי. ועד שהתחבורה ציבורית תחזור לפעול, לא היה לי שום דבר לעשות חוץ מלחכות. אז אם כבר לחכות, אני מעדיף לחכות בתחנה או בהליכה אל התחנה הקרובה יותר ליד שלי. זה לא ממש משנה. כן, לא יודע, אני פשוט חושב על זה שנגיד אם אני הייתי בסיטואציה הזאת, הייתי אומר, אוקיי, אין מה לעשות כאן עכשיו, אני לא עולה על הרכבת כדי לא להתקע בשום מקום, נכנס לפאב ומתחיל לשתות, אתה יודע, עד חצות. אני רציתי הביתה. כן, אני מבין את זה. אתה רואה, אמרתי לך שאתה נטוע. לא, לא היו אבל איזה נפגעים בנפש ב... היו 7 הרוגים. 7 הרוגים, וואו. מה, אפו עליהם מכוניות? אני מניח שמכוניות לא, אבל במהירות שבה ענפים אפו ברחוב, זה באמת יכול להוציא למישהו עין מהצד השני של הראש. לא נשמע מהדברים הכי נעימים שאפשר לחוות בסוף יום עבודה. לא, היו לי פייר אבנדים טובים מזה.
כן, נשמע שהייתה לך הרפתקה. הייתה. שמח לשמוע שאתה חי. תשאר איתנו. כן. ואתה תיזהר עם כל הגשם הזה שיש אצלכם. וואו, תקשיב, זה היה מבול. לא, באמת, היה קשה, היה קשה. שלוש טיפות האלה. כל טיפה טיפה, אבל... כל טיפה אסיד. אתה יודע שאני מתכנן ביקור בארץ הקודש בסוף השנה. אתה או אתם, ובכל מקרה אתם מוזמנים אליי. אולי נעשה עוד פרק לייב אחד. זה בהחלט הולך לקרות בצורה חד משמעית. מתי זה יהיה? אנחנו מתכננים בסביבות קריסמס. למה שתרצה לפספס את קריסמס וניו יירס בברלין? בגלל שאם לא הייתי צריך להגיע בשביל החתונה של בדודה שלי, כאילו לא יודע שלא הייתי מגיע בכלל, וזה מתי שהם קבעו את החתונה שלהם. הבנתי. כן, זאת סיבה טובה. הבעיה היא שכדי להגיע לארץ, תמיד צריך משום מה, איזושהי סיבה שלא ברורה לי, לצאת באמצע הלילה ולהגיע באמצע הלילה. אתה שמת לב לזה? זה בכל טיסה שהיא. למה לא? לא. בכל טיסה, בתוך אירופה, השעות נורמליות. אתה יוצא ב-11 בבוקר, מגיע ב-2 אחרי הצהריים. סבבה. למה כשאתה טס לישראל, אתה צריך לצאת ב-2 לפנות בוקר ולהגיע ב-5? רגע, לא מבין את החישוב זמנים. בוא נעשה את החישוב זמנים שנייה. אתה מתעורר ב-2 בלילה, נכון? יש לך שעה עד שאתה מתארגן ליציאה, יצאת מהבית... אתה מדבר על טיסה מישראל לברלין או להפך? גם וגם. אתה אמרת מ-2 עד 5, לא משנה מאיזה כיוון אתה יוצא, לאיזה כיוון אתה יוצא, זה תמיד... זה כן משנה, השעות משתנות, אבל זה תמיד יוצא באמצע הלילה. כן, אז בוא נגיד שאתה יוצא מישראל וטס לברלין, אוקיי? כן. אז אתה קם ב-2, אתה מתארגן, אתה יוצא מהבית ב-3, עם המונית, שמגיעה ב-3:30-4 לשדה התעופה, נכון? נגיד. ואז אתה תצא יוצאת ב-7, נכון? 7 בבוקר? שואל. בחלום הלילה. בכל מקרה, הלך לך ללילה. אתה לא תצליח לשלם במטוס גם ככה. נכון. אתה תגיע, תגיע לאן שלא תגיע כשאתה סחוט מהעייפות. ואיך זה באירופה? מה ההבדל? ההבדל הוא שנגיד, נסעתי לאיטליה, עליתי על מטוס ב-11 בבוקר, הגעתי לשם ב-12 בצהריים. זה שעה נורמלית לטיסה. בסדר, אבל זה שעה טיסה, כאן יש לך 4. גם אם אתה טס למקומות רחוקים יותר, אז הטיסה ארוכה יותר, אבל היא עדיין לא מתרחשת באמצע הלילה. אבל עדיין זה לא 4 שעות. וכשנסעתי מישראל, זה לא משנה לאן אתה טס, הטיסות תמיד יוצאות באמצע הלילה. ראית פעם את בן גוריון באור יום אי פעם? שלא שחר מאפיר? בוודאי. כשטסתי להודו, כשטסתי לדרום אמריקה, כשטסתי לכל מיני מקומות. כשאתה טס לאירופה מישראל, המחשבה שלהם היא שאתה טס באמצע הלילה, ישן גרוע, ואתה מגיע ויש לך עדיין חצי יום, כי אתה הגעת לאירופה בצהריים. לא יודע, מה שאני יודע זה שכשאני נוסע מברלין לישראל, אני תמיד מגיע כשאני הרוג אחרי לילה ללא שינה, ואז כל הישראליות הזאת, אני אקבל אותה עוד יותר רע, בגלל שאני גם במצב זומבי. אז למה אתה לא ישן כמו שצריך בלילה לפני? כי אני במטוס כל הלילה. לא, לפני שאתה קם זה. כשאני נגיד טס, אז אם הטיסה נגיד יוצאת ב-7. 7 מה? 7 בערב? 7 בבוקר. איזה טיסה אתה מכיר מישראל ברלין 7 בבוקר? 2 בלילה, 3 בלילה, זה מה שאני מכיר. בסדר, בוא נגיד שהתעוררתי ב-3, אוקיי? זאת אומרת, הלכתי לישון ב-11, 12, נמנמתי איזה 3 שעות, הגעתי שדה תעופה, יש טיסה של 4 שעות, הצלחתי לנמם עוד 3 שעות, בסדר. אני מגיע במצב לא זומבי, חצי זומבי. אני אף לא מצליח לעשות כאלה נמנומים של שעתיים, 3. זאת בעיה קשה, כנראה אתה לא מטייל מספיק. כשאתה מטייל אתה חייב לעשות את הדברים האלה. הייתי אמור ללמוד את זה בצבא אולי. לא, בצבא זה מזעזע. כל דבר בצבא מזעזע, אין דברים טובים בצבא. אבל נגיד, לאחרונה הייתי בהודו, ושם אין מה לעשות, אתה באוטובוס או רכבת של 8 שעות, 12 שעות. אתה חייב ללמוד לנמנם בזמן תנועה. לא, אין לי בעיה לנמנם בזמן תנועה, זה העניין של לתפוס שעתיים שינה בלילה. כמה אחרי זה יותר הפוך משאירים לא ישנתי בכלל. התנועה לא מפריעה לי, זה ה... לקחתי אוטובוס, נגיד, איפה, זה היה בדרום הודו, ממקום אחד למקום אחר שאני... אוקיי? זה היה 4 שעות בין הודים שלא התרחצו שבועיים. הצלחתי לנמנם 3 שעות, אוקיי? גם זה אוטובוסים ורכבות שיש בהם מקום למתוח את הרגליים ולניח את הראש. באוטובוס ההוא לא היה שום מקום למתוח שום דבר. ואני, כמו שאתה זוכר, לא בן אדם קטן, היה לי מאוד צפוף, אבל אתה יודע, זה מיומנות נדרשת. זה מאוד חשוב לנמנם. זה חשוב לנמנם. מאוד חשוב לנמנם. נמנום זאת אחת מהמיומנויות הכי חשובות בחיים. שנקרא הנמנמנות משחררת. יש לך מוזיקה חדשה להשמיע לנו? מאז פלנט רוק הוצאתי עוד שיר. אוקיי. מה איתך שנכניס לפודקאסט עכשיו איזה שיר של מוקס? אוקיי,
אתה לא תשמע אותי מתנגד לנגן לאנשים שירים שלי. נראה לי שאין זכויות יוצרים לשיר הזה. אוקיי, בוא נשים את פלנט רוק פה. יאללה. Words are, and he carries the
שנגמר הקיץ. וואי, מזעזע. אני לא מאמין שאני אצטרך עכשיו להתלבש בבגדים של ברלין. זה נורא, זה נורא. כל רגע אתה צריך לשים גרביים, להוריד גרביים, לשים מעיל, להוריד מעיל. לקחת איתך עוד דברים, לקחת איתך תיק, לשים מכנסיים ארוכים, לשים מספר שכבות על הגוף. הימים הטובים של הקיץ. יש משהו מנחם בלהתקרבל בתוך משהו חמים ונחמד כשבחוץ סוער וקר, לא? כשבחוץ סוער וקר, זה מאוד נחמד להתקרבל בתוך הפוך. אין שום דבר נחמד בלהתקרבל בתוך מעיל, במיוחד לא כשיורד עליך גשם או דברים יותר גרועים. בישראל זה לא באמת גשם, אם אתה זוכר נכון או לא, זה מין לכלוך כזה מעובב במים שיורדים עליך מלמעלה. מה שאתה צריך זה בעצם פוך נייד. יש לי איזה משהו כזה פוך נייד שקניתי האמת בברלין. עכשיו כל אחד הולך עם היוניקלו המפגר הזה, עם הפסים, אז קניתי את זה פעם. ועכשיו ללכת עם זה, זה כמו, נהיה כמו קרוקס, מאוס באותה רמה. גם קצת אוברקיל בתל אביב, לא? תראה, בימים של דצמבר, כששום דבר לא מחומם כאן, אתה יודע, אז החורף כאן הוא יותר גרוע בחורף אצלכם אפילו, כי אין לך שום מפלט. הכל מחומם רק במזגנים, מייבשים, וקר לך בעצם גם בחוץ וגם בפנים, בניגוד אצלכם שיש לכם מפלט חם בבית. היוניקלו הזה הוא לא אוברקיל כשאתה לובש אותו בחוץ. ונגיד איפשהו בין אמצע דצמבר לאמצע ינואר, כשנהיה ממש קר, יחסית לתל אביב, טמפרטורות מגיעות לפלוס 10, אז אולי אז. מבחינת הפירות, מה אתה מעדיף, פירות של קיץ או פירות של חורף? האמת? עכשיו שאני חושב על זה, אני אף פעם לא זוכר מתי פרי אמור להגיע, אני כל פעם מופתע מזה מחדש. פשוט אני נכנס לאמפם או סופר יודו או מה שזה לא יהיה ליד הבית שלי, כל פעם יש פירות אחרים. לאחרונה נכנסתי לקטע של תמר צהוב, הצטערתי לראות שהוא לאט לאט נעלם מהמדפים. תמר זה לגמרי פרי של קיץ. נכון, אבל לא נטיעו תותים, תותים זה אחלה. אנחנו שתלנו תותים פה בגינה. מה אתה אומר? כן, הציפורים נהנות מהם נורא. אז אני מבין שאתה לא באמת אוכל תותים. פרי גנך. אכלנו שניים, הם היו מעולים, אני לא טעמתי תותים כאלה טעימים בחיים שלי, אבל נראה לי שהציפורים למדו מהר מאוד שיש פה בוננזה שהם מסתערים עליה ברגע שהיא מבשילה. נראה לי שאולי אפשר לעשות איזה פתרון טכנולוגי שיפתור לך את הבעיה הזאת. נגיד אולי רשת מסביב לשיח התותים? כן, אני בהחלט חושב על זה. העניין הוא ש... Winter is coming. Winter. ואני חושב שהתותים האלה גם ככה לא ישרדו את החורף, אז אין לי הרבה מוטיבציה לדאוג להם. וואי, אתם שם בצפון? כש-Winter is coming, הכל יהיה לבן, אה? The North remembers. די, נו. The North לא remembers. אנשים בברלין לא זוכרים כלום. כולכם מסטולים. נגיד והיית עובר. נגיד והייתי עובר. מה אתה חושב שהכי חסר לך? אני יכול להגיד לך בוודאות שזה לא חומוס וזה לא גולדסטאר. אז מה כן? שמעתי לאחרונה שיש לכם בעיית יוטיוב מאוד קשה. מבחינת זכויות יוצרים. הייתה בעיית יוטיוב, היא נפטרה לאחרונה. אתה יכול לשמוע שם שירים שלי אהוד בנאי ומאיר אריאל? תן לי שנייה לבדוק. לא יכול להוריד ממך את השירים. פלוס קנעני? אם אתה אומר. זה עובד? אני לא שומע כלום. יא? זה בגלל שאתה לא בלופ, אבל כן, יש בלוז קטעני. יפה.
אחלה שיר שבעולם. בואו נשים עוד איזה שיר של מוקס כאן. מה באמת? שניים בפרק? לא, צריך לרווח. פרק הבא יקבלו עוד שיר. כן, יש לי חיבה מיוחדת לצ'יפס עם זה. פרק הבא, טוב? יאללה, פרק הבא. עוד דברים שיחסרו לכאן מעבר לקיץ, שכולנו יודעים ש... קיץ וים זה הדברים שלך, כן. קיץ וים. לא, תשמע, האמת, לאחרונה זה לא שאני הולך כל כך הרבה לים, אבל אני צריך שהוא יהיה שם, שהוא יהיה קרוב, שהוא יהיה נגיש, שהוא יהיה מרחק הליכה. אתה צריך שיהיה לך אותו כמסמן כיוון, כי העולם שלך מסודר לפי הכיוונים של מה לכיוון הים ומה רחק מהים ומה לאורך הים. ים יהיה חסר, למרות שיש גם ים בחורף. עכשיו, נכנסים אליו בצורה שונה. חוץ מזה, חברים, משפחה, שפה, באופן מפתיע, אני אוהב את השפה העברית. יש משהו קוסם אבל להיות במקום זר, הכל נוצץ וחדש אצלכם. זה נראה ככה לבן אדם שמגיע פה, הכל נוצץ וחדש. למי שגר פה זה לא נראה ככה. אני מניח שזה עובר אחרי זמן. או אולי זה בגלל שהאוויר יותר נקי שם. יכול להיות. מבחינת אוכל נגיד. אמרת לא חומוס ולא גולדסטאר, אבל מה כן היה חסר לך? שמעתי שהאוכל שלכם זה הזה. כן, באמת? כן, כן, כן. אני זוכר את הקריבורס, שהוא... אוי, קריבורס זה באמת מזעזע. מי אבל לא אוכל את החרה? אתה לא אוכל את החרה, כי אתה לא אוכל פנים. צריך להיות ממש שיקור כדי לדעות מזה. לי זה היה נחמד. כל הנקניקיות שם זה סבבה. כי אני לא צמחו טבעוני. לא, אבל בגרמניה אוכלים אוכל איטלקי, אתה לא יודע? בכל מקום אוכלים אוכל איטלקי. זה הכי קל להכין אוכל איטלקי, במיוחד כשמוציאים אותו מתוך שקית. זה לא חוכמה, גם בהודו הזמנו פסטה. טוב, זה היה די נורא. מה? מה שאמרתי עכשיו? לא, הפסטה. כן, לא, אם תגיד לי שאתם אוכלים אוכל איטלקי, משהו, אבל באמת, פסטה מסקית ששמת עליו קצת רוטב ובניות, את כל זה אוכל איטלקי? יש פה מסעדות איטלקיות טובות, יש מסעדות הודיות טובות, ויש פה מסעדות וייטנמיות טובות. לא חסר, כאילו, אוכל שאיננו אוכל גרמני. כן, אבל זה כמו שאני אלך למסעדה איטלקית בישראל. זה כמו, אתה יודע, אתה תלך למסעדה הודית בישראל, זה לא אוכל הודי, זה אוכל דמוי הודי. אבל כמו שאמרתי, אני לא אתגעגע לחומוס. אולי זה יקרה לי באיזה שלב. מה גם שלא חסר חומוס בסופר? לא, מה שאתה קונה בסופר זה לא חומוס, אתה לא יודע. אם אני עושה חומוס חם וטרי בצלחת, אני מכין לעצמי כבר. כן, טוב, להשקיע בדברים שאתה עושה בבית זה לא קל. אחת מהסיבות שסטארט-אפ הטבעונות צמחונות אצלי נכשל, זה בגלל שצריך או להשקיע הרבה כסף, או להשקיע הרבה זמן. רגע. פאוז. סטארט-אפ צמחונות טבעונות שלך? דה פאק אתה מדבר? לפני איזה כמה שנים אני עשיתי ניסיון שבו החלטתי להיות צמחוני טבעוני. נראה לי שהמוטיבציה המרכזית שם הייתה אני לא מכיר את התרנגולת הזאת, למה שאני אוכל אותה? אבל אתה הקרניבור השני הכי גדול שאני מכיר. יפה. אז אני הגעתי למסקנה אי אפשר לחיות על אוכל שאיננו בשר, כי צריך להשקיע בו יותר מדי כדי להגיע לאותה רמה תזונתית. אז עדיף לאכול בשר. אתה אומר שהסיבה שאני צמחוני זה בגלל שאני אוהב לבשל? אני לא דיברתי על מוקס. לא, אני שואל אם אתה חושב שאם לא הייתי אוהב לבשל, לא הייתי מסוגל להתמיד בצמחונות. אני מניח בצורה די יפה שזה נכשל. תראה, באיזשהו שלב, בצמחונות, כמו בכל דבר, אתה מתחיל לאכול ג'אנק, כי אין לך כוח להכין ארוחה מאוזנת. הוא לא חסר ג'אנק צמחוני. כן, אבל אם אתה אוכל... ואז אתה אוכל ג'אנק, אבל אתה לא רוצה להשקיע עכשיו בכל ארוחה 50 שקל לארוחה צמחונית טבעונית מסודרת. סליחה. ארוחה צמחונית היא בדרך כלל חצי מחיר מארוחה בשרית. אז זהו שלא. אם תנסה לאכול פלאפל או סביך נטול ביצה, אז זה באמת יהיה המצב. אבל זה לא יהיה מזין, ואז אתה תרגיש אחרי כמה שבועות חלש ובמצב רע. אם אתה רוצה לאכול ארוחה מאוזנת וטובה, זה יעלה לך בין ה-40 ל-50 שקל, אני מדבר על ישראל, לא יודע מה קורה אצלכם. ואז אני צריך תוספי מזון, או לחילופין, להשקיע זמן סלש כסף, נכון? עכשיו, לעומת זאת, בתור קרניבור, אני פשוט הולך לטבעון, אומר להם, תנו לי חתיכת בשר, אוכל אותה, וכל צרכי הקולינרים מסופקים, בעיקר מאחר שאני אוכל משהו שהיה חי, ויש בו את כל מה שאני, בתור גם בעל חיים, צריך. אני יודע, זה נשמע לך מוזר, אבל זה המצב. זה לא הניסיון שלי. בניסיון שלך, מה? בניסיון שלי, א', לבשל בשר, זה יותר מורכב מאשר לבשל אורך צמחוני. מי מבשל בצר? הוא נשמר לפחות זמן, מתקלקל נורא מהר, עולה הרבה יותר כסף. הניסיון שלי אולי שונה משלך, אני אוהב לבשל, ולבשל אוכל צמחוני בא לי מאוד טבעי. יותר קל לי להתעסק עם להשרות קטניות מאשר אם להתחיל לפלט תרנגולת. אני לא מפלט תרנגולת, בסדר? אני הולך לטיב טעם, ואני אומר להם,
תנו לי בבקשה 500 גרם חזה עוף, והם נותנים לי את זה כבר מפולט, ושדפקו על זה, בסדר? זה מצד אחד. מצד שני, אם אני מבקש 250 גרם סינטה, כל מה שאני צריך לעשות זה פשוט לשים מחבת, לחמם אותה, שים את הסינטה בצד אחד, שים את הסינטה בצד שני, 5 דקות אחר כך, יש לי בשר לפה. אני חייב להגיד שבתור קרניבור, אתה דווקא תסתגל מאוד בקלות למטבח הגרמני, כי אתה יודע מה הסממן העיקרי שלו. אין מנה שאין בבשר. כן, אבל זה תמיד חזיר. לאו דווקא. רוב הדברים שאכלתי שם כשביקרתי היו חזיר. רגע, יש לך בעיה עם חזיר? אין לי בעיה עם חזיר, פשוט אני מעדיף פרה. למה? לא יודע, חזיר פחות טעים לי. אני לא מדבר על בייקון. בייקון, כבודו, תשמע, בייקון זה בייקון. אבל נגיד צלע חזיר פחות טעימה לי מחתיכת פרה. טוב, אני באמת שלא במקום להעיר על זה. זה רחוק מהתחום רפרנס שלי. אני התחלתי להיות צמחוני הרבה לפני שצריכת חזיר הייתה משהו כל כך זמין לי כמו שהוא היום. אני הייתי טוחן שווארמות על ימין ועל שמאל, אבל משום מה בשעורמיות שהייתי הולך אליהם לא יושם חזיר בפיתה. אנחנו מדברים על בגרמניה או ב... אני התחלתי להיות צמחוני הרבה לפני שעברנו, אז כאילו... אין לי הרבה ניסיון. אז זהו, יש לי חבר שעבר לברלין כצמחוני, צמחוני כמעט טבעוני, ובאמת בגלל מה שאתה אומר, הוא עכשיו אוכל בשר. בגלל שפשוט אין מה לאכול, ולא בא לו לבשל כל הזמן. באופן כללי, אם אתה לא אוהב לבשל, יש הרבה דברים שיהיה לך קשה איתם. צמחונות זה אחד מהם גם. יש הרבה דיאטות אחרות, בין אם בריאותיות ובין אם תוצאה מאידאל כזה או אחר, שקשה איתם אתה לא אוהב לבשל. אני חושב שזה, לי אישית יש הרבה מזל שאני באמת... שואב המון הנאה מלבשל, והמון הנאה מלבשל לאנשים במיוחד ושהם נהנים מהאוכל שאני מכין. יש מצב, האמת אחרי שאני חושב על זה, יש מצב שאם לא הייתי צריך לרחוץ כלים, אני שונא לרחוץ כלים, הייתי מבשל הרבה יותר. אני מניח שמדיח לא ישפר את העניין. מדיח לא באמת פותר לך את נושא רחצת הכלים. אתה עדיין צריך להעביר ויש על ה... קצת מקצר את הזמן שזה לוקח. די, נו, זה לא מקצר באמת הזמן. זה... הקיצור זמן הוא זניח. צריך שפשף את הכלים טוב טוב לפני שאתה מכניס אותם למדיח. גרתי כבר בבתים שהיה להם מדיח. זו אשליה. תכלס, מה שאנחנו באמת רוצים, זה שיהיה רובוט שיעמוד מעל הכיור, ופשוט ייקח כלי ויצחצח אותו. אוקיי? יש כזה. אולי בטח איזה 100 אלף דולר. יהיה. אבל אני בטוח שזה גם, אתה יודע, כמו כל הדברים, ילך וירד במחיר ככל שהזמן עובר. הלוואי. ואני רוצה לשים פשוט, לשים את הכלים בכיור, שיושב שם משהו, ויסגור לי את הפינה. הטכנולוגיה קיימת. We have the technology. Deep learning, man, deep learning. אני חושב שזה רק עניין של זמן, ואנחנו כולנו נחיה בעידן אוטופי של טכנולוגיה רובוטית מושלמת, שתיקח מאיתנו את כל העבודה המתסכלת וצער הקיום, ותיתן לנו לחיות לעד בתור אלים בגן עדן הפרטי שלנו. אין ספק שזה ממש ממש מעבר לפינה. זו מחשבה מאוד חמודה, אבל וואו, כל כך תמימה. יש כל כך הרבה דיסוטופיות שאני יכול לדמיין שיכולות להיגרם מהבינה המלאכותית. והעניין של סקיינט שמפציץ את כל בני האדם וטרמינטורס שהורגים את מה שנשאר, זאת לא עליה אני מדבר. כמות הדיסוטופיות שיכולות להיגרם מבינה מלאכותית היא פשוט מזעזעת. לדוגמה, סברה אחת מדברת על זה ש... אתה זוכר את הסרט מטריקס? טוב, ברור שאתה זוכר את הסרט מטריקס. אז שירות אחת היא שהסיבה שהמטריקס נוצר היא בגלל שהכל היה כל כך ממוכן שלבני אדם לא נשאר מה לעשות מלבד פשוט לחבר את עצמם לתוך הווירטואל ריאליטי שהיה בפנים ואת כל החושים שלהם, וכדי לשלם על זה הם משלמים בחום הגוף שלהם. לדוגמה, הקיום הפיזי, הביולוגי של להיות בן אדם בתור גוש בשר מלא חרה, זה לא משהו, זה די כואב הרבה פעמים, זה לא נוח רוב הזמן, זה די מתיש כל הזמן להתעסק עם הביולוגיה של האנושיות. לא הייתי מתנגד לנעול את עצמי באיזשהו וירטואל ריאליטי שאני לא צריך לדאוג לכל החרה הזה. יפה. לאכול, לישון, להזדיין, למי יש כוח לכל החרה הזה? לגבי להזדיין אני לא מסכים איתך, אבל בסדר. אני אספר לפיבי. אבל תראה מה קרה, תראה מה קרה, הם סגרו את עצמם בתוך התאים האלה, חיברו את הפלאגין, את ה-USB הזה לתוך הגזע המוח מאחורה, ואז המכונות החליטו להשתלט, נכון? זה נראה לך כמו רעיון טוב? לא נראה לי כמו רעיון טוב. תכלס, הקיום של האנשים בתוך המטריקס נראה לי הרבה יותר טוב מאשר הקיום של האנשים מחוץ למטריקס. ותכלס הוא גם נראה לי הרבה יותר טוב מאשר הקיום שיש לנו היום. המכונות דואגות לכל צרכיך. אם אני הייתי איזושהי דמות בסרט המטריקס, הייתי זה שדופק את כל החברים שלו על ידי זה שהוא רוצה לטעום סטייק עוד פעם. Mm-hmm. למרות שאני לא כזה חסיד גדול של אוכל, אני כן חסיד גדול של להיות תקוע בתוך סביבה מלאכותית שאני צריך... בתור אחד שהתעסק לא מעט בשנים האחרונות בווירטואל ריאליטי, אני יכול להגיד לך, זה נחמד, אבל זה פאקינג ממכר, mm-hmm. וכמו כל התמכרות, זה מגיע למקומות הרעים של ההתמכרות. אתה לא באמת רוצה לעשות את זה לעצמך.
אני יודע שזה נראה נורא קסום מרחוק, אבל אתה לא באמת רוצה לעשות את זה בעצמך. ונראה לי שאתה אומר את זה, בגלל שאתה גר בפרברים של עיר אירופאית. אם היית נוסע להודו, לא היית מדבר ככה. אני לא חושב שזה נכון, אני מדבר לך כבר הרבה מאוד שנים. כן, שאתה רוצה להיות בתוך הווירטואל ריאליטי ולא יוצא? אני לא יודע אם וירטואל ריאליטי זה הפתרון או... אתה זוכר מה קרה לבחור ההוא שמכר את החברים שלו לאג'נטים במטריקס? כן, ברור. הרי המטריקס הוא סיפור מוראליטי שאמור לחנך אותך שמכונות זה רע. אז ברור שהאדם שלקח את הצד של המכונות נדפק בסוף. ככה זה בעבודות מוראליטי. כן, אבל בוא נניח לרגע שזה היה מצליח לו. אוקיי? Okay? בוא נניח לרגע שהוא היה מצליח לנטרל אותם והיה הורג את כל האבנג'רס של ניו והכל טוב ויפה, ואז אוקיי, האג'נטים ניצחו, המטריקס ניצחה, בסדר? נראה לך שהיו מכניסים אותו בחזרה למטריקס לאותו מקום? אני חושב שהכל הסטאפ הזה שהסרט מציג הוא בכוונה מהונדס כדי להראות לך רק את הצדדים הגרועים של המטריקס. וברור שהאג'נטים בתור הבד גייז של הסיפור היו דופקים אותו כי זה מה שהסיפור מחייב. לא, כי זה יותר קל. זה יותר קל לדפוק אותו. יותר קל להגיד, אוקיי, הוא שירת את זה, עכשיו הוא נותן לנו את עצמו כדי שנכניס אותו למטריקס. בואו פשוט נחבר אותו. למה אנחנו רוצים להחזיר אותו למטריקס? אתה מבין, זה יותר מדי חיוותים שצריך לעשות מהם מחדש כדי להכניס אותו למטריקס, עכשיו פשוט לזרוק את הגופה שלו ולהפוך אותה לסוילנט גרין. כל הסיפור הזה של להשתמש בחום של הגוף האנושי בתור אמצעי ליצירת אנרגיה מופרך מיסודו, הפרמיס של הסרט הזה הוא עקום כל כך שאני לא רואה למה אנחנו צריכים לתת לו יותר מדי התייחסות. הדבר היחידי שאפשר בכל זאת להתייחס אליו זה השאלה מה עדיף, לחיות בעולם האמיתי או בעולם שחוסך ממך את הניטי גריטי של החיים, שבו אתה יכול להתרכז בדברים שמעניינים אותך באמת. מה מעניין אותך באמת? וירטואל ריאליטי. נשמע לי מרתק. אז אולי אתה צריך להתחיל לעבוד איתי. בוא. יאללה. תקשיב מוקס, נראה לי שאנחנו עברנו את השעה. נראה לי שאנחנו... מספיק להיום? נראה לי מספיק להיום. דיברנו מלא. אוקיי, עד הפעם הבאה. היה כיף. ביי ביי מוקס. ביי ביי ארנב. יאללה ביי.